מסופר שבערב פסח אחד ניגש יהודי לבית של הרב בבריסק ובפיו שאלה. אמר לו, כבוד הרב, שאלה, תראה, הלילה בעזרת השם אנחנו אמורים לקיים את מצוות ארבע כוסות בארבע כוסות של יין. כבוד הרב, יש אפשרות במקום לקחת יין לקיים את מצוות ארבע כוסות עם חלב? הרב שומע את השאלה ואומר לו, תמתין פה רגע. הוא נכנס לחדר ואומר לאשתו הרבנית, בואי רגע, קחי בבקשה ארבע בקבוקי יין ו-25 רובל ותתנה ליהודי שנמצא בחוץ. היהודי בא ולא מבין, אומר לו, כבוד הרב, אני לא מבין, אני רק באתי לשאול שאלה בהלכה. למה הרב נותן לי כסף ונותן לי יין? אני לא צריך את זה, אני רק באתי לשאול שאלה בהלכה. אמר לו, תקשיב טוב, יהודי יקר, הכל בסדר. הכסף נתון לך, הכל כהלוואה, בסדר? תחזיר כשיהיה לך, הכל בסדר. אחרי הפצרות היהודי לוקח את הדברים והולך. נקשר הרבה תאומרת לו, כבוד הרב, אני לא מבינה. הוא בא לשאול שאלה בהלכה, מה אתה נותן לו כסף ונותן לו יין? לא הבנתי, הוא בא, רצה בסך הכל לשאול, אם אפשר לקיים את מצוות ארבע כוסות עם חלב במקום עם יין. אמר לו, תגידי לי, בן אדם שאוכל בשר ועוף, הוא יכול אחר כך לכן ללכת ולשתות חלב? את לא הבנת שאם היהודי הזה שואל אם אפשר לשתות חלב במקום יין, זאת אומרת שגם בשר ועופות אין לו בתוך הבית? שמתם לב לרגישות? הרב שומע משהו אחד, אבל בכלל הוא מכוון למשהו אחר? למה הכוונה? תראו, לפעמים אנחנו בחיים, בין בני הזוג, עם הילדים, אנחנו שומעים אמירה, אבל מתייחסים לאמירה כאמירה, ולא לוקחים את המבט כמה צעדים אחורה. מה עומד מאחורי זה? לדוגמה, ילד נכנס לבית. אמא, אני רוצה שתחליפי לי את הילקוט. אמא, שמה פתאום? עכשיו קנינו לך, לפני חודשיים, קנינו לך ילקוט חדש. מה אתה צריך ילקוט חדש? תקשיבי טוב. כשהילד שלך אומר לך, אמא, אני צריך ילקוט חדש, אולי יש משהו מעבר לזה. אם שנינו יודעים הרי שהילקוט הזה הוא באמת ילקוט חדש, למה הוא צריך את הילקוט החדש הזה? מה עומד מעבר לזה? תגיד לי, מה מפריע לך בילקוט? פעם צחקו עליך על הילקוט? איך היחס שלך עם החברים בכיתה? תחקרי כמה צעדים אחורה. למה הוא רוצה ילקוט חדש? אנחנו צריכים לדעת להיות קשובים לאותם ניואנסים קטנים, לאותם אמירות קטנות, יש להם לפעמים חשיבות מאוד מאוד גדולה, גם בחיי הזוגיות וגם בחיים שלנו כמשפחה. שיהיה לכולנו בהצלחה.